מי הכוכבת שנולדה בתל אביב? זו שבוכה בכל פעמונים, זמרת היא ושחקנית במקצועה, ובנוסף עורכת דין. לימור שפירא, מצחיקה וחייכנית, לימור שפירא, רגישה ושחקנית. לימור שפירא היא זמרת מוכשרת עם לב טוב גדול ואוהב. לימור שפירא. הופעתי שנים רבות ברחבי עולם, המון ביקורות טובות נתנו תמיד. שיחקתי בשלל מופעים והצגות, ויש לי גם מופע יחיד. לימור שפירא, דובבה המון סרטים, לימור שפירא, עם חלקות טלטלים. לימור שפירא היא מורה נהדרת, היא גם מנגנת על הפסנתר. לימור שפירא יש לה קול טוב